בוקר טוב, שמי אפי מתתיהו, והבוקר 26/6/26 אני עם אלוף בדימוס מנחם עינן במשרדו שבעזריאלי תל אביב. מנחם היה במלחמה ממלא מקום קצין אג"ם פיקוד צפון ובהמשך קצין אג"ם פיקודי. בהמשך דרכו שימש 3 פעמים מח"ט חי"ר, עבר הסבה לשריון, הקים חטיבת טנקים חדשה 459, פיקד על חטיבה 401 בסיני וסיים את שירותו בצבא כראש אג"ת וראש אט"ל. באזרחות שימש שנים רבות כמנכ"ל בקבוצת עזריאלי. מנחם, ספר את הסיפור שלך ונתחיל ברקע המשפחתי. בבקשה. מנחם עינן, יליד 1939, בן להורים עולי פולין וליטא, משפחה ממוצעת ישראלית. ההורים הגיעו לארץ, אבא שלי בשנת 1921, אמא שלי בשנת 1925, והקימו את המשפחה שלהם ב-1928. יש לנו במשפחה 4 ילדים היינו. בסך הכל משפחה מסורתית, שהמאפיין שלה שבגלל סבא וסבתא שהגיעו מפולין שהיו חסידים ודתיים מאוד, השפיעו על לשמור על המשפחה, על המסורת, וכך שהילדים למרבית הפליאה, משפחה שהייתה די חילונית, למדו בבתי ספר דתיים בתל אביב, כאשר את הכיוון בעצם נתן האבא שרצה שנהיה קשורים למסורת. אני למדתי בבית ספר שנקרא לבנים מזרחי בתל אביב, במה שהיום נמצא מרכז של נווה שאנן, ששם היום העולם אחר. שם הייתי עד כיתה ח'. אחרי זה עברתי לגימנסיה הרצליה לשנה, ובתקופה של גימנסיה הרצליה, לקראת סופה, אמא שלי נסעה לבקר משפחה שנשארה לה בארצות הברית, וסיכמנו שלאור ההיכרות עם קיבוץ תל יוסף דרך האח של אמא שלי, שהוא היה בין המייסדים בהתחלה, הגעתי לקיבוץ תל יוסף. שם מכיתה י' נשארתי עד הצבא, נתמניתי חבר לקראת הצבא, חזרתי אחרי הצבא, השתחררתי והייתי בתל יוסף עוד 3 שנים. לפני שאנחנו ממשיכים הלאה, דילגת לי קצת על הילדות בתל אביב, על הילדות בתל יוסף, אז בוא נתחיל קצת עם הילדות בתל אביב. מה אתה זוכר מהילדות? תשמע, מה שאני זוכר זוהי תקופה סוערת, צריך לזכור. אני זוכר את הבריטים, גרנו ליד התחנה המרכזית בדרום תל אביב, משפחה אגב די ענייה, אם אפשר לומר כך. עוד מעט אני גם אפרט בזה קצת מה המשמעות של קצת יותר ענייה, אבל אני זוכר את הבריטים. הייתה לי אח שהיה בוגר, שהוא היה אז בהגנה, אחותי הייתה אז בהגנה בפלמ"ח, ועוד אח אחד שהיה צעיר מהם, אבל אני הייתי המוזיניק הצעיר במשפחה. אני זוכר את תקופת הבריטים, אני זוכר את מלחמת השחרור, אני זוכר את השמחה ואת הנסיעה כילד קטן משוחרר ממגבלות לכיוון הריקודים בשפת הים בתל אביב, עם הכרזת המדינה ואחרי זה בהקמת המדינה. סך הכל תקופה שהתברכנו בה מבחינה היסטורית, להיות חלק ממנה או לעבור ולהיות בתקופה הזאת, שהיא חוויה שכמובן אי אפשר לחזור עליה, וזה once in a lifetime, וזה בהחלט היה דבר מאוד מרגש. אני יכול לומר לך שהילדות שלנו ושלי הייתה בעצם בהליכה ברחובות תל אביב ללא מגבלות וללא מעצורים, כאשר אנחנו הסתובבנו כאילו שהכל שייך לנו. לא הייתה לנו בעיה של ביטחון, אם אפשר לקרוא לזה כך, על אף שזו הייתה תקופה די סוערת.
אני יכול לומר לך שאני בילדותי, היה לי קול טוב, והייתי במקהלה שנקראתה אז בתל אביב, מקהלת רביץ, מקהלה מאוד ידועה של בתי הספר הדתיים בתל אביב, ואני הייתי הולך לשם, שזה היה באולם אוהל שם בתל אביב, והייתי הולך לשם מהאזור שבו גרתי בלילה, והייתי חוזר בלילה בלי שום בעיה, וכך שלא הרגשתי אי פעם בתקופה הזאת איזה חוסר ביטחון לאומי או מדינתי, כי לא חשנו את האיום שהיה אצל המבוגרים ואצל אובדן האנשים כתוצאה ממלחמת השחרור. זה בעצם הביא אותנו למדינה שמאותו רגע היינו חלק בלתי נפרד ממנה במשך עשרות שנים, דרך כל התפקידים שעשיתי. לתל יוסף הגעתי בעקבות זה שאני נשארתי עם אבא שלי, ואני העבירו אותי לתל יוסף, לא היה ברור לכמה זמן, וכמובן שמהרגע הזה התאקלמתי שם. אמנם הייתי ילד חוץ, זה מונח די פרובלמטי לגבי ילדים באותה תקופה, אבל ההתאקלמות שלי הייתה טובה מאוד. הייתי פעיל שם. אני חושב שהצלחתי בזכות דבר אחד, ששיחקתי כדורסל. אני הייתי ילד ששיחק כדורסל בתור ילד בהפועל תל אביב, ביחד עם כוכבי כדורסל של נבחרת ישראל, החל מאריק איינשטיין שמפורסם, דרך עוד שמות כמו לובצקי וזינגר וכל מיני בחברה האלה, שהצלחתי להטעות קצת את כולם שחשבו שאני כנראה שחקן. הייתי נמוך מהם, בהמשך הם כולם גברו ואני בעצם נשארתי מאחור. אני הייתי בתל יוסף אבל באתי עם כדורסל והצלחתי להתאקלם ולהוביל את הנושא הזה של קבוצת הכדורסל של תל יוסף ואחרי זה העמק. בתקופה הזאת קשה לי לציין דברים מיוחדים, למעט את זה שאתה מנסה כל הזמן להיות טוב כמו ילידי המשק. אתה משתדל לפחות לבלוט בנושא הזה ולהצטרף למחשבות ולכוונות ולחינוך ולהגעה שאליהם הם רוצים להגיע, וכך בעצם הגעתי עד שפתה של הצבא, ששם בניסיון שלי להתגייס לצנחנים כמו כל בני המשק, הוחלט אז שבני המשק מתל יוסף ומאוד הקיבוצים האחרים הולכים לנחל לתפקידי פיקוד ולא ללכת לצנחנים, כך שהגענו 3 בני משק מתל יוסף ועוד 3 מיגור ועוד אחרים מגבע, כך שהיינו משפחה שלמה של בני משקים והתחלנו בנחל. הצבא קסם לי, הרגשתי את מקומי שם וטוב לי. אני גמרתי חניך מצטיין בטירונות ואחר כך חניך מצטיין בקורס מקים, והמשכתי להדריך בבית הספר למקים. השתחררתי ב-1960 וחזרתי לקיבוץ. הייתי בקיבוץ עוד בעצם 2.5 שנים, אחרי זה הייתי תקופה מסוימת בתענכים כמדריך חקלאי, ואחרי זה חזרתי לצה"ל. מנחם, דילגת לי מהר מדי. אני רוצה להחזיר אותך עוד לפני שהגיוס לנערות בתל יוסף. ספר לי קצת על הנערות שם, בקיבוצים שבעמק. אולי מילה אחת לפני זה, שבעצם אני התחלתי את תנועות הנוער, הייתי בצופי גימנסיה הרצליה, בתקופה שלמדתי בגימנסיה הרצליה ובתקופה שלפניה, וזה היה מעבר די קיצוני של נער שלמד בבית ספר יסודי דתי, ועבר בעצם לעולם שכולו חילוני, ואכן משם התבגרותי הייתה חילונית לחלוטין. בקיבוץ, אחד המאפיינים בקיבוץ זוהי בעצם השילוב
של תנועת נוער, שהיא בדרך כלל שייכת לנוער העובד או לנוער של התנועה הקיבוצית, עם קשרים בין רוב הקיבוצים שבעמק, אבל בהפרדה ברורה שבין קיבוצי האיחוד, שאני הייתי שייך לתל יוסף, ובין הקיבוצים של הקיבוץ המאוחד או השומר הצעיר, שהיו שכנים שלנו באותה תקופה. המפגשים העיקריים היו בעצם של כל התנועות האלה בסחנה המפורסמת, שבשבת היינו נוסעים כל אחד או על הפרדות או על איזה טרקטור שמישהו הצליח להוביל, ושם היו החל ממפגשים ידידותיים ועד ניסיונות להטביע בסחנה ולשחק משחקים שמאפיינים את הילדים בדור הזה. אחד הדברים שמעניינים בתנועה הקיבוצית זה הפעילות המשותפת עם קיבוצים אחרים בחודשי הקיץ. אחד הדברים שאני יכול זוכר במיוחד היה בתקופה של, נדמה זה היה בין י"א לי"ב, שזה היה מה שנקרא מחנה המדינה קראו לזה, שבו התחלקנו לקבוצות של כל הקיבוצים של התנועה הקיבוצית, הגענו לאזור ראש הנקרה לגבי הנושא של בעצם גשר הזיו, משם חולקנו לנושאים שונים. הנושא שלי שאני הצטרפתי אליו היה הדרוזים, גרנו בכפר דרוזי וישנו שם כנערים, התפעלנו הייתי קורא לזה הציונות למעשה של התנועה הזאת, או כך הם הציגו את עצמם. בהמשך הסתבר שברובם הם נכונים גם האמירות, ושם גם הכרתי חלק מהאנשים דרוזים שהמשכתי איתם בהמשך דרכי בצבא. המעניין הוא שההיסטוריה חזרה לי, כי באחת המלחמות שאני אחזור אליה, פיקדתי על אוגדה 162 בשוף. שוב פעם נפגשתי עם העולם הדרוזי, שהוא היה עולם מרתק מבחינתי. אז זה היה מחנה, לא הייתי שחיין גדול, אבל הרצון להרשים יחד עם האחרים, אני זוכר שניסינו לנסוע לאיזה אי היונה שנמצא מול גשר הזיו בים. כולם שחו בקלות, אני בקושי עם קצה נשמתי הגעתי למקום הזה, וחזרתי אחר כך צמוד לאיזושהי חסקה שהייתה בסביבה, והצליחו להחזיר אותי בנשימה מלאה בחזרה למקום. היית צריך להוכיח את עצמך בקיבוץ בתור ילד חוץ? אני מניח שכן. אם לא הייתי צריך, לפחות חשבתי כך. ואני מניח שהדבר הזה הוא בהחלט מאפיין ילדי חוץ בכלל, ברצון להתאקלם מצד אחד ולהיות שווה לאחרים, ולהיות שווה לאחרים זה לאו דווקא לממוצע, אלא לטובים שבאחרים. והדברים האלה בעצם מובילים אותך באותה תקופה להרבה מאוד פעילויות שהן קצת חריגות. גנבנו סוסים והלכנו לרכב, ושקענו בבוץ בחורף, ואחרי זה חזרנו עם סוסה שאנחנו מחזיקים אותה ביד כל אחד, והצועדים בתוך הבוץ בחזרה לקיבוץ. אני לא מדבר על כך שהיה גניבת מכוניות, שזה לא הייתה התמחות שלי דווקא, אבל אני זוכר שגנבו את המכונית של עורך דין תמיר, שהיה פעם ידוע, היה חבר כנסת. שמואל תמיר. שמואל תמיר, והיו מסי קונדס בחלקם על גבול המותר וחלקם בגבול האסור, כך שמאפיין את הדור הזה שהוא היה משוחרר ממעצורים, לא היו עליו מגבלות גדולות מדי, הלימודים לא היה משאת חיינו ולא הדבר העיקרי שטיפלנו בו, היינו משוחררים מתעודת בגרות כי זה לא היה בתקופתי, אף אחד לא עשה תעודת בגרות, וגמרנו את הבחינות של הקיבוץ, ובעצם אנחנו סיימנו את התיכון עם תעודות גמר, שאני יכול לומר שזה לא היה תעודה שאפיינה הצלחה מיידית באוניברסיטה מי שנכנס לשם. אבל זה היה דור, הוא לא היה דור של למדנים.
היה הרבה מאוד ויכוחים פוליטיים בתקופתי. אני הייתי זוכר שאני הייתי חסיד של, בתור נער, שהיה ויכוח בין לבון לבן גוריון, שהיום לדבר על זה, אף אחד לא יודע על מה אתה מדבר, ואני תמכתי בלבון מבלי שידעתי בדיוק את פרטי הדברים, אבל משום מה הוא היה נפגד, ואז הייתי בעדו, וחבריי אחרים היו בעד בן גוריון באותם הוויכוחים. אלה ויכוחים סוערים שהיו יכולים להגיע להרמת קול ולפעמים לאובדן יחסים במצבים הפוליטיים. יותר מאוחר זהו הבחירות. אני יכול לומר לך כנערים, שכנתנו הטובה הייתה בית השיטה, שבני תל יוסף עזבו בפילוג ועברו לבית השיטה, והבנים של תל יוסף שהיו בבית השיטה באים לבקר את ההורים בשבתות בקיבוץ תל יוסף, ובתקופת הבחירות אנחנו פינצ'רנו להם את הגלגלים וכעסו עלינו כי מה אתם עושים, באו לבקר את ההורים, אבל זה היה פשוט הרגשה שאתה עושה את זה לאויב פוליטי, שאז היה מאוד בולט, היה הבדלים בין הקבוצות השונות, ואחדות העבודה מול מפא"י זה היה עולם מסוכסך. יום אחד אני זוכר נסענו, ובית השיטה נסעו להפגנה בעפולה. אנחנו הילדים נסענו לכניסה לבית השיטה, הורדנו את השלטים של ת"ו, שהיה של תנועת של אחדות העבודה, קראנו אותם ורשמנו בכל מקום א', וחזרנו מאושרים, ואז המשאית של בית השיטה חזרה מההפגנה. הם ראו את הנעשה, אבל מחר והם בני תל יוסף, הם נסעו וחזרו מתוך הקיבוץ, עצרו אותנו לפני הכניסה לקיבוץ, חטפנו מכות, והבנו שבנושא הזה המבוגרים שולטים בילדים, כי אנחנו הילדים והם באו המבוגרים. יותר לא עשינו את הדבר הזה, כי אחרי כמה זמן גם היו קרבה ומיזוגים בין המפלגות. אבל מה שמאפיין שכילדים אתה נכנס לעולם של מבוגרים דרך הנושא של מפלגות, דעות פוליטיות, מחשבות על עתיד עולם, על הנושא של מאור הגויים, מאור העולם שהיה סטלין מצד אחד, ואנחנו בהתנגדות לדבר הזה. זאת אומרת, דברים שהיום לצעירים נדמה לי יש עולם אחר. לא שהם שונים, אבל יש להם עולם אחר. התקופה שלנו התבטאה בעיקר בשיקולים ובמלחמות האלה. אני יכול לומר לך שאחד התפקידים הראשוניים בקיבוץ, בעלי אחריות שניתן לי, היה בתקופת מלחמת קדש. אני הייתי עובד צאן, עבדתי בדיר, זה מקום שבו הצעירים ניסו להתקבל, לא כולם התקבלו, תחרות של חליבה, של יציאה למרעה, עולם של סיפורים ואגדות. במלחמת קדש גייסו את הבנים הבוגרים שחזרו מהצבא או שהיו בצבא ועבדו בדיר. אני הייתי באותה תקופה במושג שנקרא נדידה באזור לג'ון, או מה שנקרא צומת משטרת כביש הסרגל, בקיצור. שם היינו בנדידה עם העדר, והודיעו לי שמגייסו את האנשים ואתה צריך לנהל את הדיר. הייתי אז בן 17. הייתי צריך לקחת את כל העדר הגדול הזה משם ברגל דרך התענכים חזרה לקיבוץ תל יוסף, והייתה תחושה של אחריות מאוד גדולה, והגעתי לקיבוץ בשעה 1 בלילה אחרי צעידה מהערב שיצאנו מהאזור, וצריך לזכור שזה קרוב למחנה עמוס ולשדה התעופה שהיה שם, והייתה אווירה של מלחמה, ולכן הגעתי לקיבוץ וניהלתי את העדר, את הצאן,
בתקופה הזאת במשך כמה חודשים, עד שאחרון הבוגרים חזר ולקח את האחריות בחזרה על עצמו, אבל הרגשתי שנתנו לי אחריות ושמעריכים את היכולת שלי לנהל ולעשות את הדברים, ובהחלט המעמד הזה קיבל יתר תוקף של סמכות ואחריות בגיל הזה של 17. ועם התחושות האלה הגעתי לצבא. וכשהלכנו לצבא, כפי שאמרתי, לא רצינו להגיע לנחל כי רצינו להיות במקום אחר, אבל היינו בקבוצה של 20 בני משקים ששלחו אותנו מטעם התנועה וגייסו אותנו לתפקידי פיקוד בנחל. חבורה נפלאה שחלקם נשארו חברים עד היום עם היכרות של אנשים בתוך כל הקיבוצים האחרים. החיים בנחל היו די קשים מפני המאמץ והניסיון בעצם להוכיח שאנחנו יחידה קרבית ושאנחנו עושים את כל מה שאפשר גם פה שאצל אחרים, ועשינו את השירות של הנחל במחנה 80 בטירונות, אבל היינו פרוסים בכל הארץ. הטירונות הייתה 6 חודשים, לא כמו היום, ואנחנו כמעט 7 חודשים, ואחרי הדבר הזה יצאנו לקורס מ"כים של עוד תקופה של 6 חודשים. בתקופה הזאת עשינו הרבה מאוד הכנות למלחמה עתידית והיה ותקרה. יחד עם זה קשה לי להגיד שהיינו מאוד מאוד מודעים למצבים הביטחוניים ולצורך. אנחנו עסקנו בעיקר בהבטחה של גבולות המדינה. אנחנו היינו באזור נירים, באזור מה שנקרא עוטף עזה היום, להבטחה ולשמירה לתקופות מסוימות, אבל זאת הייתה תקופה, או ברמת הגולן, אבל זאת הייתה תקופה של, הייתי קורא לזה, הבטחת גבולות ולחימה בדרך הנושא של שמירה יותר מאשר התקפה או ביצוע של איזשהם מהלכים צבאיים גדולים. כפי שאמרתי, גמרתי את הטירונות וקורס המ"כים בהצטיינות. הלכתי לקורס קצינים. בקורס קצינים פגשתי אנשים חדשים שלא היו דווקא אותם בני המשקים. אנשים נפלאים כמובן, שאחר כך היו קצינים והמשיכו לדרגות בחירות בצבא. אנשים עם השקפת עולם שונה. אחד מהחברים הטובים שלי היה יעקב חסדאי, שהיינו בחדר וביחד היינו בקורסים. איש שנתן לי להבין שגם בביתר ובחירות יש אנשים חיוביים וטובים, דבר שעד אז עולמי היה עצר כעולם נמלה. וזאת דוגמה אחת, וכמובן שיש שם אנשים נוספים. הקורס עצמו היה מעניין כשלעצמו, אבל לא היה בו משהו מיוחד. פרט לכך שהצלחנו לראות את האגו בין מפקדים, כאשר מפקד המחלקה שלנו, שהיה ינוקה, משה, איש צנחנים, היפראקטיבי, חסר שליטה, מול מפקד הפלוגה שהיה בני ענבר, איש גולני מרובע ומסודר, שהצליחו לריב וללכת מכות בנוכחות הפלוגה, ואנחנו התערבנו לה שהם יפסיקו. ואחרי התקופה הזאת של קורס הקצינים, ינוקה בא, שנשלח לארץ גירוש, לשבטה, שאז הקמנו את המקום הזה שנקרא שבטה, בית ספר למ"כים או בית ספר של גדוד 906 של הנחל. והיינו תחת פיקודו של ינוקה 3 חניכים שהיו אצלו לפני זה בבה"ד 1. זאת הייתה תקופה של חוויות שינוקה הפך את בסיס הנחל 906 למרכז בידור ובילוי עם חוויות של מסיבות וכדומה. לא כך אהבנו אותו, אבל הערכנו אותו בתור בחור שהיה חריג והיה יוצא דופן. הוא לא היה אחד מהאנשים
המקובלים של המ"פים שהיו באותה תקופה. זכינו יחד איתו לעשות פעם ראשונה מעבר גבול, קיבלנו משימה לעבור מאזור תרקומיה לכיוון הר חברון, ובהחלט היינו צוות שנבחר בפיקוד ינוקה, וזאת הייתה הפעולה המבצעית, אני זוכר, הראשונה שלי, הלכנו לשם, עשינו את הסיור הזה, חזרנו בשלום, התרגשנו פעם הראשונה בזה שאתה עובר בין הכפרים הירדנים שנמצאים באותה תקופה, בדרך אזור של מפקדים ירדנים, כך שאנחנו בסיכומו של דבר חזרנו מנופחי חזה בתחושה, הנה גם אנחנו עשינו משהו שלמענו אולי נכנסנו לצבא. זאת הייתה אולי חוויה הראשונה שלי כמ"מ תחת הצוות הזה של החדירה בכניסה לתחום ירדן. הבעיה בנחל הייתה, או הביקורת על הנחל הייתה, על כך שהשירות שלהם לא היה, של הנחלאים, אני מדבר אנשי הגרעינים, מה שנקרא, שהלכו לתקופת הכשרה ואימון מחולקים בתקופה של בערך, נדמה לי חצי פחות או יותר, אני לא זוכר את ההבדלים ביניהם היו אז. אני לא חוויתי את הנושא הזה של המושג נחל. לא הייתי בגרעינים ולא הייתי בקיבוצים. אנחנו פיקדנו על ההכשרה של קורס המ"כים בנחל, העברתי מחזורים של מפקדים בנחל, כך שנכנסתי לנחל מבלי לעבור את המקום של הייעוד או של התפקידים של הנחל במהותו. מה שכן, פגשתי אותם, את האחוזים שלהם, מה שנקרא, שבאו לקורס המ"כים, שהם היו נוער נפלא, עם הרבה מוטיבציה, לפעמים מוגזם מדי. היה את החוויה של הביקורים של הבנות של הגרעינים אצל הנציגים שלהם, שהיה בעצם הרבה הוואי כאלה שאנחנו נהנינו להסתפח לזה וקצת להיות בסביבה של אנשי, בואו נקרא לזה, בילויים וחברותיים שלא בהכרח היו רק צבא במהותו. יחד עם זה, הצבא עצמו היה מאוד קשה, ארוך, נמשך עם רצון להגיע לתוצאות ולהישגים שהתבטאו בדרך כלל, אם זה בריצת 20 קילומטר של צה"ל, שאנחנו היינו טובים בו והגענו שניים נדמה לי, והיינו בכל מיני תחרויות אחרות של כליאה או כל דבר אחר. בעצם המפקדים עצמם, או הגדוד הזה שנקרא 906, היה בהחלט גדוד לכל דבר של מתאימים למלחמה עתידית. ואכן הדבר הזה הגיע לשם בשלב יותר מאוחר, כי אני בינתיים השתחררתי בתקופתי כמ"מ בינואר 1960, חזרתי לקיבוץ, היינו שם, אני חזרתי ועבדתי בקיבוץ כמעט 3 שנים. הייתי בתפקידים בתוך הקיבוץ, שהם תפקידים מתאימים של ניהול, של דברים אחרים. רציתי ללמוד, יצאתי עם עוד חבר לתענכים, ללמוד ולהיות שם בחברת הטרקטורים, ללמד אותם בנושא חקלאות, או לסייע להם בנושא של החקלאות. ואז בלבטים שלי, אם לחזור לקיבוץ או לא לחזור לקיבוץ, הייתה פנייה מצה"ל שאני אחזור לצבא לשנה. רגע, ב3 שנים האלה אתה מרגיש את עצמך קיבוצניק לכל דבר, או שאתה עוד לא יודע בדיוק? אני מרגיש את עצמי קיבוצניק לכל דבר. הכתם הזה שצמחתי דרך ילד החוץ, שלא תטעה, קיים גם בכל התקופה הזאת, כי לאחרים יש הורים במשק, ואתה ללא הורים במשק. חלקם של ילדי החוץ מתחברים להורים פיקטיביים בתוך הקיבוץ,
אני בגלל אופיי ואישיותי לא התחברתי לאף אחד ונשארתי בעצם כבוגר בודד שמתאקלם במקום הזה עם לבטים לא קטנים לגבי העתיד. אבל הייתי בהחלט חבר משק מלא לכל דבר, הן בפעילות, הן בעתיד שחשבתי, אבל כמובן עם ההתלבטויות שהיו הצלחתי להגיע לאיזו מחשבה אחרת ויצאתי לתרבות רעה בנושא הזה של התענכים. ואז הגיעה הבקשה לבוא לשנה לצבא בחזרה. הסתבר שהמשק הסכים שאני אעבור לצבא לשנה, דבר שכבר לא היה בסמכותו של הקיבוץ, כי כבר הייתי בתענכים ולא הייתי חבר הקיבוץ, הייתי לכאורה חבר קיבוץ בחופשה, והשנה הזאת הפכה להרבה מאוד שנים. לא חשבתי שאני אשאר בצבא, זה היה איזה מין אפיזודה קצרה שאני לא יודע איך היא קרתה לי מעבר לשנה הזאת, אבל אתה מגיע לסוף התקופה של שנה, מבקשים ממך לחתום הלאה. אני לא הסכמתי לחתום יותר מאשר שנה כל פעם. איבדתי את הזכות למזוודה המפורסמת כמתנה שקיבלו אז מי שחתם בצבא ל3 שנים, כי חששתי שזה יגביל אותי לגבי האפשרות לדברים אחרים בהמשך. אבל אני חייב לומר שהצבא, שכשאני מסתכל עליה לאחור מאז, רק מילים טובות יש לי על זה. לאן חזרת בצבא? אני חזרתי בהתחלה לצבא, לנחל, כי לשם קראו לי והייתי מ"פ בבית ספר למ"כים. שם בנושא הזה הגענו למלחמת 6 הימים. ומלחמת 6 הימים הייתה תקופה מתח בלתי רגילה. צריך לזכור, הייתה התראה. היינו, אז אני זוכר, במה שנקרא באזור מוצב חול, קראו לזה אז, ליד ניצנה. שם חיכינו למלחמה שתבוא, תרגלנו את עצמנו, ושם הוכפפנו לחטיבה 99, חטיבה של המפקד היה קוטי אדם. אני הייתי אז מדר שבטה, מדריך ראשי של שבטה, שזה כבר בית ספר למ"כים. אני הפכתי להיות קמב"ץ של הגדוד פלוס הזה שהיה. ואז אני לא זוכר מה קרה, אבל החליטו, קוטי והמג"ד שהיה עופר בן דוד, החליטו שאני האיש שצריך להוביל את החטיבה בקרב אום כתף. עוד לפני שהחליטו שאני אוביל, היה מפגש עם אריק שרון, שהיה מפקד האוגדה שלנו, ולהפתעתי, הוא אומר, מחייתי קמב"ץ, הייתי יחד עם קוטי שם ועם עופר, הוא אמר, חבר'ה, אני לא בטוח שבסוף אנחנו נלך על אום כתף. אני מציע להכין גם את האפשרות שנלך על קסיימה, שזאת הייתה מתחם שכן לאום כתף. ולקחו אותי ועוד 2 בחורים, שאחד מהם היה הקמן של הגדוד. הלכנו לצפות על קסיימה, כאשר סוכם שאני הולך לילה לפני כניסה לקסיימה, אם זאת היה משימה, כאשר אני מחפש את הנתיב, אני הולך בנתיב שבו צריך ללכת לוודא שיש מוקשים או גדרות, כי היא לא הייתה מוכנה למלחמה כמו אום כתף. והיה מתח די גדול, ישבתי שם, צפיתי כל הדברים, והייתי בטוח שהנה אני הולך עכשיו להוביל. אני זוכר שנאמר לי אז באיזה תחושה של אחריות, תדע לך רק שכשאתה הולך, אתה צריך שם בנושא הזה מאוד להיזהר, כי אם אתה נתקל, או אם אתה עולה על מוקש, או עם כל דבר מהסוג הזה, אף אחד לא בא לעזור לך, כי אנחנו צריכים למחרת להיכנס לתקיפה בקסיימה. זאת הייתה המשימה שלי.
די התרגשתי, תחושה של אחריות. לשמחתי, הוחלט שהולכים בסוף על אום כתף, חזרתי בחזרה, ואכן יצאנו למלחמה על אום כתף. הליכה לאום כתף זה ללכת מאזור ניצנה, זה 14 קילומטר בדיונות. ונתנו לי את המשימה להוביל את החטיבה כולה למקום. ניסיתי ללמוד, הסתבר שבדיונות האלה אין לך שום תווי שטח ברורים, הם לא יציבים, שום דבר. בניתי את ההליכה על בסיס של כוכבים, ואכן גם היו ערפילים. והנושא של הכוכבים לא תמיד עמד לנו. הדבר הנוסף שהיה, זה בטיפשותי, האמנתי שאני אוכל ללכת לספורט צעדים כפולים. לכתי ספורט צעדים כפולים של 14 קילומטר, אבל יותר מזה, לקחתי את אותם שני חבר'ה שהיו לי ואמרתי להם, אתם הולכים לפניי ואני שומר קו דרככם כשמישהו שלא יסתה. את הצעדים הכפולים, כעבור נדמה לי 1,000 צעדים כפולים, אף אחד כבר לא זכר את המספר, כל אחד זכר מספר אחר. והמשכתי די באינטואיציה ובכיוונים כלליים שלקחתי לנושא הזה. הבעיה שאתה מנווט, ואני הייתי אז סרן, מוביל את החטיבה, שכל פעם מגיע מאחור עופר בן דוד ואומר לי, מנחם, אתה יודע איפה אתה נמצא? אתה שואל אותי שאלה כזאת, אני הולך לכיוון, אתה שואל אותי אם אני יודע? כן, אבל מערערים לך את הביטחון. קוטי שמגיע מהמשך הטור, הוא אומר לי, מנחם, אתה בסדר? אני אומר לו, כן, אני בסדר. לך תסביר שהבסדר הזה הוא מקסימום תחושת בטן שאתה בסדר, אבל יותר מזה זוהי תשובה, כי אין לך תשובה יותר טובה לתת לדבר הזה. היה לנו סידור רגע, אתה מבין באותו רגע שאתה מוביל את החטיבה, ואם אתה טועה, כל החטיבה הזאת טועה. אין שום ספק, וזאת הרגשה איומה. ואני הולך, ובשלב מסוים, פה משבר, אגב, התכנון היה שבשביל לתת לנו הזדהות כללית, הארטילריה תירה ליעד, שהם צריכים להגיע קצת זרחן, על מנת לתת לנו את הכיוון. אז באמת קיבלנו את הכיוון פעמיים, ואז קוטי אומר, אני חושב שצריך עוד להמשיך הלאה לפני ששוברים שמאלה לכיוון היעד. עופר אומר, צריך לעשות עכשיו, ובאופן טבעי, מה שאני עושה זה אני הולך בפשרה בין שניהם, לחתור לכיוון המפגש עם התעלות באום כתף. אנחנו מגיעים לאזור, אנחנו נתקלים בגדר. ניווט בול כזה, אם היו נותנים לי באיזשהו מקום להגיע, לא הייתי מסוגל אי פעם לנווט בול. אבל סך הכל של התחושות, של הממוצעים של הכיוונים, של החלטה שהיא בין לבין, מביאה אותך לפעמים לתוצאה, כפי שאני מציין. אנחנו מבקשים מארטילריה שיראו על היעד, מסתבר שהם יורים עלינו בטעות, כי כבר היינו קרובים מדי. ואז אני רואה מולי את המצרים בתוך התעלה הראשונה. אנחנו צועקים לתקוף. אני יורה והשכן שלי יורה והחבר הנוסף יורים. אנחנו נשים לתעלה. מכניסים את החטיבה לתעלה כאשר הכוח העיקרי של פלוגה אחת הולכת לשמאלה, פלוגה אחרת הולכת לימינה, ונכנסנו ללחימה באום כתף. נלחמנו שם. אני יכול לומר שהיריות הראשונות על בן אדם היה באום כתף בכניסה למתחם. אני זוכר שמאוד חשבתי על האירוע הזה שבו אני יריתי באדם חי ופגעתי בו. אני לא יודע מה היה סופו, אחר כך לא בדקתי אם הוא נפצע קשה, נפצע קל או מת, אבל זו הייתה תחושה שהנה המלחמה נמצאת במקום ואני חלק ממנה.
נמשכנו שם את הלחימה עד שכבשנו את אום כתף. היו מספר אירועים מעניינים. הגדר שהייתה שם, בגלל שזה האזור דיונות, היא הייתה בגובה, אני אגזים, אני אומר 60 סנטימטר. השאר היה כבר דיונה שכיסתה. כשאנחנו פתחנו באש, ירו גם ממול עלינו, ואז אחד הלוחמים של הפלוגה שם נפצע ברגלו, ובתרגולת שהייתה אז הוא נשכב על הגדר הזאת שלא הייתה מחויבת בכלל, וצעק תעברו עליי, רק הפריע לאנשים להיכנס, אבל זה רק התרגולת עבדה והאומץ לב של הבחור היה, ואנחנו עברנו ונכנסנו לתוך המוצב המתחם מבלי שבעצם היה צריך לדרוך עליו ב-60 סנטימטר שלא הייתה מחויבת. בהמשך היו לנו כמה פצועים שם והרוגים. אני החלטתי ללכת לאום כתף ולקחתי איתי אז להביורים. ולקחתי להביור והאמנתי שבתוך המקומות האלה אני צריך להשתמש בו, ואכן צדקתי. נדמה לי שזה אחת הפעמים האחרונות שהשתמשו בלהביורים, דבר שהוא גם אסור היום לפי חוק. ואכן בעמדות בונקרים שירו על כוחותינו, אנחנו עם הלהביור ירינו פנימה והצלחנו להתקדם. לדאבוני, בשלב מסוים את הלהביור השאירו אחרי שגמרו בעצם לירוק את כל מה שיש שם, ואחרי שכבשנו את כל אום כתף, כלומר את כל האזור שלנו, 3 התעלות שהיינו אחראים עליהם, אני אמרתי לבחור שבא עם הלהביור שילך לשם ויקח את הלהביור איפה שהוא השאיר אותו. אחר כמה מטרים איתנו. הוא הלך לשם, ומתוך הבונקר נשאר מישהו בחיים אצלם, ירה בבחור והרג אותו. דבר שהציק לי המון זמן אחרי זה. הלכתי למשפחה בקיבוץ עין כרמל, וסיפרתי להם על מה שקרה. ראיתי את עצמי אחראי, שללא צורך שלחתי אותו להביא את הלהביור, כאילו שזה היה איזה רכוש צה"ל שהולך לאיבוד, או שנוכל להשתמש בו פעם נוספת. אבל שאר הנפגעים היו אנשים תוך כדי לחימה במקומות אחרים. כשגמרנו את הלחימה באום כתף, מנחם, קרב אום כתף 67 נחשב כאחד הקרבות המשמעותיים שלומדים אותם גם. אתה היית שם הקצין המוביל. תראה, קרב אום כתף, גדולתו היה בשני דברים. בתכנון היוצא מן הכלל של אריק שרון כמפקד האוגדה, בביצוע המוצלח של הכוחות שהיו שם, והייתי אומר גם בגורמי ההפתעה. מה קרה? אריק שרון החליט שבנתיב אחר לגמרי ינועו כוחות שריון, שהיו צריכים לעקוף את כל המתחם של אום כתף ולהגיע מאחורנית גם נגד כוחות שיכולים להגיע, אבל גם נגד אזורי הארטילריה וכדומה שירו על כוחותינו. הכוח השני היה צנחנים של דני מת, שבמסוקים טס במקביל אלינו ונחת שם באזור הייתי קורא לזה המערבי של אום כתף. אנחנו באנו בכוחות או יותר מאזור מזרח למקום. והכוח של קוטי אדם עם בעצם 3 גדודים שהם 2 גדודים, אחד של 906 ואחד גדוד מקורי של חטיבה 99, אבל מחטיבה 99 מיינו, לא כל אחד הלך לקרב הזה, אלא רק חבר'ה שמסוגלים היו ללכת בגלל הטווח ובגלל כל הדברים, ולכן הייתה הליכה לא קלה. צריך לזכור עם כל מה שהיה לנו, 14 קילומטר בדיונות אתה מרגיש קשה מאוד. והחטיבה הזאת הלכה על כל החזית של אום כתף, שזה 3 תעלות בשיטה הסובייטית שהייתה בזמנו, כך שהתיאום בין כל הכוחות וההחלטה על הצורה שבו כולם פעלו
הגיעו לסיפור הצלחה בלתי רגיל, וגם הביצוע היה טוב מאוד, אבל בעיקר לדעתי הערכה שלי זה על התכנון, וגדולתו של אריק שרון, שגם התבטא בהרבה מאוד מקרים בתור מתכנן ויזם וכדומה, הוכיח את עצמו בנושא הזה. כך שאין ספק שאם אני היום גם כאקס מפקד אוגדה לשעבר וכדומה, אני חושב שהנושא של התכנון של אריק ומתן הפקודות שלו והחלוקה לכוחות למיניהם היא נושא ללימוד ולנושא של חיקוי שכדאי הרבה מאוד ללמוד ולעשות בנושא הזה. גם אני הייתי כפוף לאריק פעם נוספת, שהוא כבר היה במלחמת יותר מאוחרת של לבנון הראשונה, ששם אריק בלט דווקא בכישלונו או בדברים שהם לא נושאי תעודת כבוד כפי שאני מציין כרגע. אז זה לגבי אום כתף. מהי המשמעות של כיבוש אום כתף להמשך המלחמה בסיני? המשמעות של אום כתף היה בשבירת הקו המצרי, ההגנה המצרי, שהיה לאורך, כפי שאני אמרתי, שכלל את אום כתף, קסיימה ועוד כוחות אחרים מול החזית הישראלית. ועם הנפילה של אום כתף בעצם התמוטטה כל מערכת ההגנה שהוקמה לאורך הגבול של סיני מול ישראל. צריך לזכור שמול הדבר הזה היה גם הכוח שהלך לכיוון רצועת עזה ומשם לאורך הרצועה לנסות להגיע לתעלה. גם שם אנחנו אחרי זה עברנו לאל-עריש ונלחמנו שם על מנת לפתוח את הפקק הזה של אל-עריש שפתח את הציר שכבר אנחנו לא הלכנו אליו והלכו אליו הצנחנים, הלכו אליו השריון שהגיעו עד לתעלת סואץ. אבל המשמעות של אום כתף היה בשבירת קו ההגנה המצרי בשיטה של ההגנה הסובייטית שהייתה לאורך כל הקו הגבול. טוב, אנחנו שם, אתה גומר את הקרב הזה, אתה יושב, מלקק קצת את הפצעים של ההרוגים, מפנים את הפצועים ואת ההרוגים, ונדמה לך שנגמרה המלחמה. ואז באים ואומרים לך, מפה עכשיו אנחנו נוסעים לאל-עריש, לכבוש ולהילחם באל-עריש. ככה, יוצא לך קצת האוויר מהתחושה של הנה כבר גמרנו את המלחמה. בעצם אנחנו לא גמרנו, אנחנו נמצאים באמצעיתו, ואכן אנחנו עם המסעיות נוסעים ומגיעים לאזור של יער שנמצא לפני הכניסה לאל-עריש. שם אנחנו מתארגנים לקראת הכניסה לאל-עריש, ואנחנו עוברים בדרך את שדה תעופה של אל-עריש. כשאנחנו נמצאים שם ומתכוננים להיכנס לאל-עריש, אנחנו שומעים ברדיו על כיבוש ירושלים העתיקה, על נפילת הכותל, כיבוש הכותל. ועוד אנחנו שם, נמצאים שם נעמי שמר ולהקת הנחל שנשלחה לעודד את הגיבורים. ושם במקום נעמי שמר יושבת וכותבת את הבית הנוסף, חזרנו אל בורות המים. כולנו מתרגשים, אני אפילו אומר עם רבים מאיתנו עם לחלוכית בעיניים, איזה מין תחושת התעלות שהיום בדיעבד אני אומר אנחנו אנשים חילוניים, מה כל כך הכותל הזה הרשים אותנו, אבל איך תסביר שבעצם זה המהות של חלק מהמשימות שלנו לשמירת העם היהודי במושג הרחב של הדבר. התחושה של השותפות גורל של לוחמים מסוגים שונים עם מקומות שהפכו להיות קדושים או מקודשים לפני ואחרי שהגענו אליהם. והכותל זה אחד המקומות הכי בולטים והכי זה. כך שהחוויה הזאת של כיבוש הכותל
עברה עלינו בחורשה שלפני הכניסה לאל-עריש. אנחנו מיד אחרי זה נכנסנו לאל-עריש, נלחמנו שם לא לחימה גדולה מדי, אבל לדאבוני נהרגו לנו שם 2 בחורים, אחד מהם מגבעת ברנר, אני זוכר שלא היה בכוח שלי, אבל אנחנו נלחמנו שם, קיבלנו את הקנייה של ראש העיר שם, של המקום, ושם בעצם סיימנו את מלחמת 6 הימים. חווינו את החוויה הנוראית של הנסיגה או הבריחה של בימי חמסין נוראים לאורך קו המים מרצועת עזה. ראינו שם אנשים נופלים מצמא ומחוסר יכולת להתקדם. נתנו מים לחלק מהאנשים שעברו שם. נפגשנו אנחנו עם משפחה של זוג עם ילדה קטנה שעוברים במקום ומבקשים מים, ואנחנו לפי הפקודות כבר כל מחנות השבויים היו מלאים מבחינתנו. קיבלנו הוראה שלא לעצור אף אחד, לשלוח אותם הלאה לתעלה. הבחור אומר לי, אם אני ממשיך לתעלה, הילדה תמות לי. הייתה לי בת באותו גיל, באותה תקופה. לקחנו אותנו למוצב שלנו, שהיה במועדון הקצינים באל-עריש, ואני ביקשתי שבכל זאת ייקחו אותם למתקן שבויים, במיוחד שהבחור סיפר שהוא הקמן של החטיבה הפלסטינאית ברצועת עזה. הוא מכיר את זאת המוקשים ואת כל הדברים. לא רצו. ביקשתי מקוטי שיתערב, המח"ט שיתערב על מנת שיקחו אותם. קוטי ניסה וכדומה וזה, בסוף אמרו לו, אותו ייקחו, אבל אותה ואת הילדה לא לוקחים. ואז קוטי אומר לי, תשמע, לך יש אישה וילדים בבאר שבע, בואו נשלח אותם לשם. ואני בקושי ברדיו טלפון מדבר עם אשתי, והוא אומר לה, אני שולח אלייך בחורה מצריה עם ילדה קטנה, קבלי אותה יפה, ואני אסביר לך הכל אחר כך. והיא בנאמנות מאוד גדולה, מתארגנת לדבר הזה, ולא הצלחתי להסביר לה, אבל יחד עם זה, אחרי שהוא הגיע למחנה השבויים, וכשהבינו את חשיבותו של האיש, אותה שכנו באיזשהו בית מלון עם הילדה, ולא שלחו אותם לשמחתי אליי הביתה, וכך שתרומה המשפחתית שלי לא הייתה בנושא של האירוע שלהם. אבל זה התפרסם בכל הגדוד ובחטיבה, כל אחד רצה לדעת איך הם התאקלמו בבית, בלי לדעת שבסוף שחררו אותנו מעולו של זה. אז זה בקיצור הסיום של הפינאלה, הגרנד פינאלה של המלחמה באל-עריש. מסתיימת המלחמה, אתה באל-עריש, לאן ממשיכים מפה? אנחנו ממתינים ונמצאים קצת באופן טבעי באל-עריש ומבצעים שם בדיקות, ואתה יודע, כל הפעולות הביטחון השוטף שקורה בדרך כלל אחרי מלחמה, חיפוש מפקדים של החזית הפלסטינאית שברחו לאזור שלנו, מפקדים שהוא באותו מקום, מחסני תחמושת, מחסני נשק, את כל הדברים שבדרך כלל נלווים לאחר סיום המלחמה על מנת לנקות את השטח ולוודא שאתה אכן שולט בשטח נקי, שטח שאפשר אכן להשאיר אותו אחריך, אחרי שאתה עוזב. אנחנו בקיצורו של דבר חוזרים למחנה שבטה ומתקבלת החלטה שפותחים את פום, קורס פיקוד ומטה של הצבא,
ומחליטים שאני אצא אליו. אני הייתי הצעיר שהגיע לשם בתור סרן, כל השאר היו כבר מבוגרים יותר, קיבלתי את דרגת הרב סרן בפום, ואכן שם נפגשנו כל בוגרי המלחמה של 6 הימים, אם זה מהשריון, אם זה מהצנחנים, אם זה מכל המקומות, והייתה חוויה מעניינת לראות את עולמם של מפקדים שבאו ממקומות שונים, עם חוויות שונות, אבל כולם ביחד בתחושה של צבא חזק, מנצח, עם הרבה מאוד, הייתי קורא לזה, אגו, שהיה צריך להרגיע אותו, תחושה שאנחנו הכל יכולים ואין דבר שלא עומד לזכותנו, ניצחון על שאנחנו שותפים לו, וזה חלק שקשור לא רק לאלופים שאז התגנדרו בניצחונות ובהצלחות, אלא גם אנחנו כזוטרים יותר, אבל כמפקדים, מפקדי השדה בתחום הזה, טפטפו עלינו קצת מהזוהר שהיה קצת מוגזם, ואולי פתח לנו את הדרך הגרועה לגבי העתיד. אבל אי אפשר להתעלם מזה שהתחושה הייתה שאכן אני ואפסי עוד, אין כמונו ואנחנו הכל יכולים. קצת איבדנו את התחושה של המחיר, יותר מזה אנחנו איבדנו את התחושה שיש מגבלות לכוח, והנושא הזה של מגבלות הכוח פגע בעם ישראל הרבה מאוד אחר כך, כאשר השיא הוא עכשיו בימים אלה שאנחנו נמצאים. את פורים עברנו דרך תרגילים, דרך מחשבה, משחקי מלחמה, תפקידים שונים שכל אחד מבצע. אני אחרי זה הולך לאג"ם מבצעים, שולחים אותי בתור קצין זוטר, רב סרן, לאג"ם מבצעים, אחראי על מה שנקרא, על אחריות על פיקוד צפון, על החלק של הצפון. לא כך עניין אותי בנושא הזה, אבל זה היה תקופת למידה על המטה הכללי, פעם ראשונה שאני בכלל במטה כללי כזה. ושם קוטי, שהתמנה להיות מח"ט גולני, ביקש שאני אבוא להיות קצין אג"ם גולני. אתה די צמוד לקוטי, אני רואה. רק ממלחמת 6 הימים, כן. ואני לא הכרתי אותו לפני זה, והוא גם לא הכיר אותי. זאת אומרת, הוא הכיר אותי דרך זה שאני הובלתי את החטיבה. כשהיינו בפום, הייתי שם יחד עם מי שהיה סמג"ד הגדוד צדקוני, שהיה סמג"ד הגדוד של 906, הלכנו יחד לפום. קוטי בא לבקר אותנו. והתקופה הייתה של חיפוש או קביעה של צל"שים של המלחמה. וקוטי מגיע אלינו ואומר, אני באתי להתייעץ איתכם, מי לדעתכם צריך לקבל צל"ש בחטיבה במלחמה. התחלנו לשבור את הראש, כי מסתבר שהצנחנים הגישו איזה, אני יודע, 11, 13, 15 גיבורים, השריון אותו דבר, ורק אנחנו האומללים שנלחמנו בו מקטב, ועשינו עבודה טובה, אין לנו צל"שים. אני התאמצתי ואמרתי, אתה יודע מה קוטי, אני ממליץ לתת לאותו בחור, שהוא לא תרם ללחימה באופן משמעותי, אבל ברגע שהוא נפצע, והוא חשב על התרגולת של לשכב על הגדר ולהגיד תעברו עליי, לדעתי מגיע לו צל"ש, גם בגלל שהוא נפצע, גם בגלל שהוא היה באזור הראשון, גם בגלל שהוא נשכב על הגדר ואמר את מה שאמר. הוא אמר, טוב, נחשוב. מי עוד? אני המלצתי על הבחור שנהרג בגלל לאביור. לא בגלל שהייתה לי איזו סיבה להגיד, אבל כנראה שנקיפות המצפון שלי והתחושה שהוא שילם בחייו, נתן לי להמליץ עליו לנושא הזה. בקיצורו של דבר, הוא מספר לנו שמי שקיבל המלצה מאוד חמה, זה היה מ"פ. והמ"פ הזה
הוא הלך בלחימה מעל קו התעלות של הלחימה, להגן כנגד אפשרות של ירי נונטטים מאותו מקום. הבחור שהיה בהחלט בחור אמיץ ובחור מוצלח, במסגרת ההסתערות זרק רימון, ותמיד המשיכו להסתער אחרי הרימון. הבחור נפצע מקובייה של הרימון בשפתיים, שבר לו פה את שתי שיניים, ואז כשנגמרה הלחימה אמרו לו בוא שיתפנה ושיפנו אותו לבית חולים. אני המלצתי לו שלא יתפנה, אמרתי לו תשמע, שתי שיניים זה לא, אתה יכול להתגבר על עוד כמה מלחמות תהיה. גם הוא לא השתגע להתפנות, אבל לא חשוב, עופר בן דוד אמר, המג"ד אמר, רוצה לפנות אותו, ואחרי זה בנו עליו סיפור שהוא נכון, אבל שהאינטונציה מתחילה לגבור על המציאות, אתה מגלה כוחות על שלא תמיד זה מה שאתה ראית באותו רגע. והסיפור שהיה זה שהוא נפצע, ויחד עם זה הוא אמר להמשיך להסתער. הוא לא יכול לתת פקודות, הוא אמר לקשר שלו איזה פקודות לתת. הכל היה נכון. אבל הפכו אותו לגיבור. אז למדנו כולנו שצל"שים, שתמיד מבוקרים על ידי לוחמים אחרים, אם זה מפני שהם לא קיבלו או מפני שאתה חושב שהגזימו, הוא דבר חיוני. בהתייחסות הראשונה לצל"שים, אתה בדרך כלל די נגטיבי. בהמשך, כשאתה מתבגר וכשאתה חושב יותר וכשאתה מבין את הסיטואציה של החשיבות, שאולי של מה שגם אתה עושה, של מורשת וכדומה, יש חשיבות לנושא הזה של הצל"שים, והתברכנו באנשים אמיצים, גיבורים פחות, אבל עם תיאורים יפים, ומוצדק לחלק צל"שים. לא צריך להגיע ליותר מדי, אבל לחלק בהחלט במשורה של אנשים שמגיע להם, ואז למדתי את הנושא הזה, כי נתקלתי בזה עוד פעמים רבות אחר כך. אתה יכול לתת לי בכמה מילים, כשאנחנו קרובים ברעיון לסיום מלחמת ששת הימים, איך אז ראית את ההשפעה, אם ראית אז, את ההשפעה של מלחמת יום כיפור, ההישגים האדירים של צה"ל, הכיבוש? תראה, אחד הדברים שבלט באותה תקופה זה העיתונות, התרבות שבו גיבורי ישראל, הכל יכולים, האלופים של צה"ל שאין בלעדיהם, והם בעצם הכל אפשרי, רק תן להם את היכולת והם כבר ישיגו את היעדים ואת המטרות עכשיו, בעתיד, בכל מצב. התחושה של, הייתי קורא לזה במידה מסוימת, תחושת הביטחון המוגזם ותיאורים מוגזמים על המלחמה שכל כך הצליחה. היא הייתה מלחמה באמת סיפור הצלחה מדהים, החל מההפתעה של חיל האוויר ביום הראשון, המשך דרך המשימות והכיבושים של הכוחות הקרקעיים. כל זה סיפור אמת גדול, מוצלח, שאם היינו מנתחים אותם ומסיקים מסקנות ולומדים ממנו, היינו מבינים שגם בהם יש חולשות, גם בהם יש כישלונות לפעמים, גם בהם לא הכל היה מה שנקרא רק סיפורי הצלחה, אבל כבר מי בודק שיש הצלחה כל כך גדולה? בכלל כל העולם מעריץ אותנו, אז אנחנו לא נמשיך להריץ את עצמנו. ובתחושה הזאת הייתה איזו תחושה של אני ואפסי עוד, שפגעה מאוד בעתיד, גם בפעילות, גם בהחלטות, וגם הייתי קורא לזה בניתוחי המצבים והסקת המסקנות. אני חושב שזרעי הכישלון של יום הכיפורים, אין ספק שנזרעו אז, ואנחנו נגיע אחר כך לתשלומי המחיר של סיפורי הניצחון.
אתה מסיים פום, איך אתה ממשיך הלאה? אני מסיים פום. אני מבקש ללכת לגולני. יש פעולה עצומה של דדו וחיים בר-לב, שהקבוצה שלנו, של אנשי אחר, תעשה הסבה לשריון בנושא הזה, אבל אנחנו כולנו, מי אנחנו שאנשי אחר, שנלך לשריון וכדומה, זה לא מתאים לנו, אנחנו לא מרובעים, המושגים האלה. ואני הולך לאג"ם מבצעים, ואני הופך להיות שם אחראי על, אם הייתי באמריקה, הייתי אומר על דסק הצפון של פיקוד הצפון באג"ם מבצעים. תפקיד אחראי שלא כל כך אהבתי אותו, כי עיקרו היה לרשום דוחות של מצבים שנוצרים בזירות השונות, בזירה הצפונית. כל בוקר להכין דוח לכל המטה הכללי שצריך להגיע לדעת מה היה מרדף שם ומה המרדף אחר. באותה תקופה יש מרדפים לראשונה, או לא לראשונה, מרדפים של חדירת גבול וכדומה. התקופה הזאת עוברת ואני מאוד מתעקש לצאת, ואז אמרתי שקוטי לשמחתי, שהיה אז בתפקיד אחר, הפך להיות מח"ט גולני, והוא ביקש אותי שאני אבוא אליו, לא אצלי, אלא אני הסכמתי, אני רציתי, והגעתי עוד קצין אג"ם גולני. למדתי את החטיבה, הכרתי אותה קודם עם קברים אחרים, אבל הכרתי שם את האנשים. חלק היו איתי בפום, חלק היה כי כמ"פים באותה תקופה די הכרנו המ"פים של החילות השונים אחד את השני, כך שזה לא היה לי חדש למצוא שם את האנשים, אבל את האקלים ואת האווירה למדתי אז. באותה תקופה החל הנושא של מלחמת ההתשה. השנה היא 69. אני נמצא עם חטיבה בפעילות, כל הפעילות של גבול לבנון אגב הייתה שתי פלוגות של גולני, המח"ט וקצין אג"ם. זה כל הפעילות שהייתה בגבול לבנון הזה. אבל התעלה התחילה להדאיג, ומבלי לפרט, מג"ד של אחד הגדודים לא עמד בלחץ של מלחמת ההתשה, וקוטי ביקש שאני אחליף אותו. אני בעצם הפכתי להיות מג"ד של גדוד 51 בתעלה הזמני, כאשר אילן בירן שהיה קמב"ץ שלי החליף אותי כשלא הייתי בתפקיד קצין האג"ם, ובשלב יותר מאוחר אני הופך להיות מג"ד 13 ומחליף את אמיר דרורי שמסיים את תפקידו. אמיר שהיה קצין עילוי לדעתי, איש עבודה שקשה לתאר אותו. היה יום ולילה בתוך התפקיד, עד כדי כך שחלק מהמ"פים הרגישו שהם לא מסוגלים, הם אמרו לו, תשמע, יכול להיות שאתה מושלם, אנחנו לא כאלה, אנחנו לא יכולים להישאר בצבא. וחלק מהמ"פים עזבו והגיעו, התחילו להגיע מ"פים חדשים או שני מ"פים חדשים. אבל אמיר דרורי ללא ספק היה סמל של גולני וגם נשאר עד היום כמי שבאמת היה מפקד לדוגמה. הוא גם הוביל את הקרב בחרמון, שעליו אני אדבר אחר כך. ונכנסתי לתקופה מרתקת של מלחמת התשה עם גדוד 13, כאשר ראינו בעיקר בתעלת סואץ, שם גם הייתה פשיטה על אחד המוצבים, מה שנקרא מג"ב ג', זה צומת המיתלה בקו. המ"פ שהיה שם שלי היה
ארווין לוי, ארווין שנפטר לפני כחצי שנה, היה מ"פ מעולה, מיוחד, לא איש ורבלי כל כך, אבל איש עם דוגמה אישית. באחד הלילות הערבים, אני גמרתי את הסיבוב של החפ"קים וכדומה של המערבים שעשינו, ואני שומע מארווין שהמצרים עולים עליי על המוצב. אני לוקח את הזחלם, נוסע לתוך המוצב. לשמחתי היה מערבים שלהם בדרך, אבל אני עברתי ביניהם, הגעתי למוצב. חייל במוצב, שאתה היית מסתכל עליו ואתה אומר, תשמע, הוא לא יציל את עם ישראל. אתה יודע, כזה בחור שקט, קטן, ענב, מתאים לגולניסט. הוא ראה את האנשים על הסוללה שלידו. הוא פתח באש והרג 2. ארווין מיד המשיך לירות, אני הגעתי, המשכנו לירות, והפעלנו ארטילריה וכדומה, ובסוף אני מחליט לרדת ולאסוף מהמדרון כבר לכיוון התעלה, שיהיו לנו אנשים מתים ביד, ולא רק בנושא הזה, כי לפני זה היה לכאורה קרב מאוד גדול בצפון, וכל הלילה כולנו ירו, וכל המדינת ישראל ירה, וכולם היו דגים. בסוף הם מדבר שהיה שכפים שנכנסו מעל האגם המר, והטעו את מה שכולם ראו, ואחרי שדיווחו על קרב קשה בתעלה וכדומה, בסוף הסתבר שלא דובים ולא קרב. החלטתי שאצלנו זה לא יקרה, שיגידו בסוף שזה לא היה, לך תדע. אז לקחנו ושמנו את ההרוגים למטה. בבוקר הגיעו מיטב מפקדי צה"ל, שזה כלל את דדו, את בר-לב, את אריק ואת צ'יץ' שהיה אז מפקד האוגדה, והצטלמו כולם עם כולם והיו מאושרים בנושא הזה. השאירו תמונות למזכרת, אבל לפחות הגדוד קיבל בהחלט מחמאות מכל האנשים, והרגשנו את עצמנו כמי שעושים את המלאכה בצורה טובה מאוד. מעבר לזה, זו הייתה תקופה מאוד קשה, התעלה. הרבה מאוד יריות, הפגזות, מערבים, סיורים שלנו בתוך הדברים האלה, והגדוד יצא כמעט ללא פגע, יצא עם פצועים בודדים, בלי הרוגים מהתעלה. אנחנו במקביל לדבר הזה במלחמת התשה, הפעילות הייתה שגדוד יורד לתעלה, אבל משאיר פלוגה לגבול לבנון, כי צריך לשמור על גבול לבנון, ומה שאומרים בגבול לבנון, פלוגה אחת של גולני. זה פשוט אירוני לדבר על זה היום. והפלוגה הזאת שעשתה שם, היא הייתה בפיקודו של מ"פ, ירי שאחר כך נהרג במלחמת לא ביום הכיפורים, אחרי זה כשהחליפו את יורי שגית, אבל נדבר, הוא נהרג. אבל ירי שהיה שם, פתאום אני מקבל הודעה משם שהם נתקלו במחבלים שנכנסו מלבנון, הם הרגו 6 מחבלים, ועוד 3 שהיו קצת מעל המצוק, ברחו, אבל 6 הרוגים. יופי, מה המג"ד שיושב שם, מנפח את החזה, הפלוגה שלך עושה עבודה טובה. ולא עובר 2 אני מקבל טלפון, ואז הטלפון לא היה כל כך אמצעי שאפשר לדבר בו כמו שצריך, אבל עם המגבר שהיה לטלפון וכדומה, אלוף הפיקוד מזמין אותי לטקס של חלוקת השמפניות לפלוגה. אמרתי, כל הכבוד, הוא מזמין אותי, כנראה שמגיע לי. אני עולה על טיסה לצפון, אבל כבעל ניסיון, אני אומר, אני אעבור לפני זה אצל ירי. אני עובר אצלו ואני מתחקר את מה שהיה. ואני אומר לו שלמה לא פגעתם ב3 האחרים, זה לא בסדר שלא רדפתם, אבל
כל הכבוד לשישה, היה מצוק והחלטתם שזה כבר לא מספיק ולא. ואני מגיע לפיקוד, ויש טקס אצל מוטה, אלוף הפיקוד, והחבר'ה של המערב, עבדך שהגיע מהדרום, ממלחמת ההתשה, מסיני, ואני כולי מנופח. ומוטה מסביר איזה יפה ומה לא יפה, אבל הוא אומר, בושה וחרפה שלא המשכתם ברדיפה אחרי השלושה הנוספים, וזה לא דוגמה. בקיצור עבר מהמלצות וברכות מהשמפניות שנמצאים על השולחן לזה, ומי הוא תוקף? את המג"ד. הוא אומר לי, מנחם, איך אתה לא מתבייש שזה מה שקרה לך? ואני לא מבין מה הוא רוצה ממני, אני מחכה עוד להגיד משפט, והוא מסביר שזה לא בסדר וכדומה. אז אני ככה בגמגום, אני אומר לו, מוטה, אני לא שם, אני בתעלה במלחמת ההתשה. ואז הוא אומר לי, מנחם, את האחריות לא ניתנת לחלוקה. ואני למדתי את המשפט הזה, משפט, הייתי אומר, טרמיניסטי. האחריות לא ניתנת לחלוקה. כמג"ד שאתה שם, עם הפלוגה שלך בבויבריק, קורא לה משהו, אתה אחראי בטוב וברע. אני הייתי כל כך פגוע. אתה יודע, הגעתי באמת לקבל את הכבוד שהפלוגה שלי עשתה, עליו שאני בהתשה, מותש, כל מה שאתה רק רוצה. נפגעתי, אני נכנס לאוטו ואני כבר נוסע חזרה לשדה התעופה, לטוס חזרה לסיני, לא עובר בבית, לא עובר בחטיבה, לא עובר בשום מקום. ואני ככה חושב על מה שהוא אמר לי. לפני שהגעתי לשדה התעופה, התחלתי לחייך, ואמרתי לעצמי, מנחם, תראה, אם אתה חשבת שמגיע לך להשתתף בכבוד הקיים, אז גם בכישלון מגיע לך להיות אחראי. ולמדתי את הביטוי הזה שהאחריות לא ניתנת לחלוקה, והשתמשתי בה בתפקידיי השונים בעתיד, במקומות מאוד דרמטיים, מאוד דרמטיים. כי עסקתי גם בוועדות חקירה, שאולי נדבר עליהם בשלב מסוים, במקומות שניסו להסביר לי, תשמע, אני לא הייתי, אני לא עשיתי, אני לא חשבתי. אמרתי, חבר'ה, למדתי דבר אחד, האחריות לא ניתנת לחלוקה. ואת זה העברתי גם לאנשיי, תמיד ידעו שזה דבר שהולך איתם כל הזמן. אז זה קודם כל אפיין אותי בהמשך דרכי, אם אתה שואל אותי ממלחמת ההתשה. היינו גם בנושא הזה, בכלל התהליכים של אותה תקופה של גדוד 13 בגולני, כמו שאר הגדודים, היינו באים לתקופת אימונים מרוכזים ועוברים לביטחון שוטף, לביטחון, חוזרים ועושים סבבים כאלה ומתחלפים אגב בין הצנחנים ובין גולני בהחזקת הקווים למיניהם. הגדוד באמת עשה סיפור הצלחה. ברמת הגולן, שהייתה אז ניסיונות לחדירה לרמת הגולן כשאנחנו היינו שם, אנחנו חיסלנו בערך כ-19 מחבלים שניסו להיכנס. וזכינו בתעודה רבה מאוד על כל מה שעשינו שם. ואני חושב שהתקופה הזאת זכורה רק לטוב בגדוד 13. בין השאר אנחנו גם נשלחנו להר דוב, שהסיפור עליו מעניין, כי זה ג'בל רוס, זה שם המקום, ואת פלוגה מסייעת שלחנו להחזיק את הקו, כאשר שאר הגדוד עשה הכנות לירידה לסבב נוסף למלחמת התשה בסיני, אחרי רמת הגולן. ואז בחור המ"פ של הפלוגה, דוב רוטברג, מפצצת מרגמה 120 נפצע, פונה לבית חולים בצפת. אני דרשתי לפנות אותו מיד לרמב"ם, כי לא האמנו בבתי חולים פוריה, צפת וכדומה, כי חשבנו שמגיע לנו הטיפול הטוב ביותר, ורק ברמב"ם או תל השומר או משהו כזה.
וכשחשבנו שהכל מסתדר טוב, הבחור קיבל סחף שומני בדם והוא נפטר. בהלוויה שלו, שגם מוטה היה נוכח, וגם המח"ט יהודה גולן, אני נשאתי את הדברים למותו, ואז אמרתי, המקום יקרא על שמו הר דוב. מוטה רצה להרוג אותי, ממתי אתה נותן שמות? מה אתה מחליט? אמרתי לו, תשמע, אתה נתת כל כך הרבה שמות מסביב, מעלה גדעון, כביש זה, דרך זה. מגיע לבחור הזה שיקרא על שמו. קראתי לאחיו של דובי, אמרתי לו, תשמע, תיקח את התנועה הקיבוצית, אתה קיבוצניק מעינת, לא הזכרתי, הוא היה קיבוצניק מעינת. קח אותם, תעשה טקס בהר דוב ונקים שם אנדרטה. עשינו שם טקס, הקמנו אנדרטה, קראנו לזה הר דוב, וזה התקבע כהר דוב עד היום הזה. אז אני אומר, ההיסטוריה של הגדול היא היסטוריה מעניינת. אני חושב שקיבלתי אז קצינים צעירים למופת, שבחלקם, או בעצם אם זה מנו, שאני מבין שאולי ראיינת כבר, היה מח"ט גולני, ארווין שהמח"ט גולני, הם כולם היו מ"פים או מ"מים אצלי. איתם הרגשת שאתה יכול לעקור ערים ואתה יכול לסמוך עליהם בכל המצבים, אנשים אמיצים, בעלי מנהיגות וכושר, שיכלו לסחוף אחריהם באמת אנשים מסוגים שונים, ממקומות שונים ועם תרבויות שונות. זה מה שאפיין את גולני, והחבר'ה האלה היו פשוט נפלאים. בסיום הדבר הזה אני גמרתי, ובעצם אני הוחלט שאני הולך להיות קצין אג"ם פיקוד צפון. אורי שגיא, קצין מוכשר, סמל בגולני, איש גולני מהטירונות ואילך, החליף אותי כמג"ד, ולרוע מזל ברמת הגולן, בשבוע הראשון שהוא החליף אותי, הוא עולה על מוקש. ירי שהיה מ"פ, שציינתי אותו קודם, נהרג. הרץ גדודי שלי, בחור חמד, תימני מירחיב, נהרג. הסמל קשר שלי נפצע ואורי נפצע. ההיסטוריה קשה בירי, שכשהיה צריך להחתים אותו, אני הלכתי לבקר את אמא שלו בכפר סבא. הייתי צריך את המ"פים, והוא אמר, אני מוכן, אבל אני בבית לא רוצים, אני בן יחיד. אני הלכתי לכפר סבא, דיברתי עם האמא שלו, והיא הביאה את האח שלה, ואני שכנעתי את הדבר החשוב, וכרגיל אמרתי, הוא יודע לשמור על עצמו, הוא דואג לחיילים שלו, אני אדאג לו, כל מה שאתם רוצים לשכנע על חשיבות התפקיד, והוא נהרג באותו אירוע, והלכתי לבקר את אמא שלו, וחשבתי שהאדמה תבלע אותי. אבל סיפרתי לה על הבחור, היה קשה מאוד, אבל זה חלק מתפקידו של מפקדים בצבא, וגם זה עבר עלינו. זה כבר אחרי שגמרתי את מג"ד 13, והסיכום שאני הולך להיות קצין אג"ם פיקוד צפון. פה מתחילה סאגה אחרת, ארוכה. תפקידים בבה"ד 1, אף אחד, תפקידי פיקוד לא רוצה ללכת לשם. ובאותה תקופה, חכה, שהיה ראש מה"ד, קראו לזה, מעביר החלטה אצל הרמטכ"ל, אצל דדו, שהמג"דים של צנחנים וגולני הולכים, או המג"דים הטובים, כך הוא הגדיר, הולכים לפקד בבה"ד 1 על פלוגות, מה שנקרא, פלוגה שם זה אקס מג"דים. רציתי, אני לא יודע מה לעשות שלא להגיע לשם. מוטה, שהחליט שאני אהיה קצין אג"ם פיקוד צפון, נלחם על זה שאני לא אגיע לשם, שאני קצין אג"ם פיקוד צפון. להחליף בחור בשם איתן ברק, שהיה אז קצין האג"ם.
ומאוד רציתי את התפקיד. וחכה ניצח. והגענו לאז, אני זוכר, חסדה הגיע לשם, אני הגעתי לשם. בקיצור, עוד מג"ד מהצנחנים הגיע לשם. אני לקחתי לשם גם איתי את ארווין, שהיה אצלי מ"פ, הפך להיות ממ"ח שם, ואת עוד אנשים שאני הכרתי, אנשים מצוינים, אבל כל הזמן הרגשתי שזה פשוט נורא. מוטה אמר לי, תירגע, אתה לא תהיה יותר מחצי שנה, אני מעריך את התקופה של הקצין האג"ם הנוכחי, ויחכו עד שאתה תגיע אחרי חצי שנה. חכה אמר, ואז אני פתאום מצאתי עצמי בין ענקי הדור הזה של חכה ומוטה, ואני סגן אלוף צעיר, וחכה אומר לא יקום ולא יהיה, ומוטה אומר לי, אני אומר לך, אני סיכמתי עם דדו, הוא לא יודע. ואני מחכה, ואני הולך לבה"ד 1. ואני מקבל טלפון בבה"ד 1, שבועיים לפני סוף המחזור, או 3 שבועות, לא, שבועיים, לפני סוף המחזור, כאשר אני ממתין כבר לסוף המחזור, הולכת להיות קצין אג"ם. חכה לבה"ד 1 מצלצל אליי הקטן, מנחם עינן. אגב, אני לא הזכרתי לך בראשית הדרך, שזה עוול שעשיתי. אני נולדתי כמנחם קמינסקי, לא מנחם עינן. ואת השם עברתתי לעינן, כי שלחו אותנו כקצינים זוטרים לצרפת ולהולנד, בשלב שהיינו סרנים. אז אני מתקן טעות היסטורית נוראית. ובעצם מנחם עינן הוא מדבר איתי, והוא אומר לי, מנחם, אני החלטתי, הודיעו לנו שיש מקום באקול דה גר בצרפת, זה קורס לשנתיים, ואני מציע אותך, ואני רוצה שאתה תיסע לקורס הזה. מה עבדך עונה לו? חכה, תודה רבה, אבל אני לא מדבר אף מילה צרפתית. אין לי עניין בצרפתים, אין לי זה. אני מעדיף קורס בארצות הברית, אם אתה רוצה לשלוח אותי, וזה אומר לי, אתה יודע מה, אל תענה לי. הדיון יעלה בדיון מטכ"ל ביום שני. אני מציע, היום יום חמישי, תיסע לפיקוד צפון, דבר עם מוטה ועם קוטי. קוטי ראש המטה, מוטה אלוף הפיקוד, שניהם בוגרי האקול דה גר, שוחח איתם. אני מצלצל לרלה של מוטה, ואני אומר לו, אני מבקש פגישה עם מוטה. הוא אומר לי, טוב, אני אגיד לו מתי שיהיה לו זמן. אני אומר לו, אני צריך מחר. הוא אומר לי, מה זה כל כך בוער? אני אמרתי לו, תשמע, אני הולך לחוצה עצה ממנו, אני מבטיח שזה ייקח 5 דקות. הוא אומר לי, קדימה, אז תבוא מתי שאתה רוצה. אני מגיע הביתה, מספר לאשתי, השעה היא בערך 12 בלילה, אתה מגיע מבה"ד 1, אחרי כל זה. ואז היא אומרת לי את האמירה המרתקת, מנחם, היית מג"ד, היית בהתשה, היית כל התפקידים בחוץ, היית במלחמת ההתשה, היית במלחמת 6 הימים, היית בכל הדברים, אף פעם לא אמרת לך מילה. תשמע, מגיע לנו פעם אחת שניסה לצרפת איתך לאקול דה גר. אמרת לה, אבל תראי, היא אומרת לי, תחליט מה שתחליט, אבל זו פעם ראשונה שאני מבקשת ממך. אני מגיע לפיקוד צפון, נכנס לי קוטי שאני מרגיש איתו נוח. הוא אומר לי, מנחם, עזוב את הכל, רק על זה תיסע. אני אומר לך, ואם אתה לא רוצה, אני מוכן להחליף אותך היום. ובוא ניכנס למוטה. נכנסנו למוטה, מוטה אומר לי, תשמע, לא ידעתי שהתפנה על זה, הוא אומר, ביום שני זה עולה, כל אלוף יבוא עם מועמד שלו. אני יכול להבטיח לך, אני אלחם יחד עם חכה, שאתה תיסע. אני אומר לו, תשמע, אני לא יודע צרפתית. הוא אומר לי, עזוב את הצרפתית. חכה עוד אומר לי, מנחם, מה אתה מדבר על צרפתית? מה שאתה יודע על צבא,
הם עוד לא למדו. את הצרפתית תלמד או שתדע או והוא אומר, אני אלחם שאתה יחד עם חכה. ותחזור לחכה ביום ראשון ותגיד לו, לא שאני מסכים, אני דורש. אני מצלצל לחכה, אני אומר לו, הוא אומר לי, טוב, אני אשלח לך לקורס צרפתית. יש לי שבועיים עד הנסיעה. אף פעם לא הדבר כזה בצה"ל לקורס כזה. כל האחרים, מוטה וחוטי, היו למעלה מחצי שנה בפריז, בצרפת, ללמוד צרפתית. היה עוד רמטכ"ל, אז היה את בר לב, היה שנה שם, גר במשפחה באיזה כפר ללמוד צרפתית. אותי שלחו, מדברים על שבועיים לפני תחילת הקורס. אומרים לי, לך תלמד, נתנו לי פתק, אני זוכר זה כמו עכשיו, לאיזה מורה לצרפתית ברחוב אבן גבירול, ל30 שיעורי צרפתית, אני בינתיים בבד אחד. ח"כ אומר לי, יש לי רק בקשה קטנה, בעוד 10 ימים אתה גומר את הקורס, אני מבקש שתמשיך להיות בקורס עד הנסיעה. טוב, מה אתה עונה לו על דבר כזה? אמרת לו, בסדר. אני מגיע לקורס, למורה הזה, אני נותן לו את הפתק, אומר לי, יפה, יופי, מה אתה יודע בצרפתית? אני אומר שום דבר. אז הוא אומר לי, אז מה אתה רוצה ב30 שיעורים לדעת? אמרתי לו, זה מה שקיבלתי, בזה הזמן שיש לי. נכנסתי לאיזה מורה צעירה, נתנו לי טייפ ריקורדר שהיה אז במושגים האלה. צחקה יחד עם הזה על הבקשה ללמוד צרפתית ב30 שיעורים תוך שבועיים. ואז היא נותנת לי את זה, והיא אומרת לי, אמרתי לה, אני יכול לא כל יום, רק בימי ראשון ושישי, כשאני חוזר מבה"ד 1. היא אומרת לי, אז יש לך 4 שיעורים, או כמה שיעורים ב4 ימים. נתן לי את הטייפ הזה, אמרה לי, אתה תקשיב ותחזור על זה. ואני זוכר את זה כמו עכשיו, Je suis Monsieur Dibon. יוצא מן הכלל. אני התחלתי לדבר, שמתי את האוזניות ואני מקשיב, Je suis Monsieur Dibon, כשהגעתי לי אזור בערך, זה האזור שביציאה מתל אביב, אני כבר ישנתי. ובקיצור, ככה למדתי את הצרפתית שלי, עד שנסעתי לצרפת, היה שם עוד ויכוחים בין האלופים, כל אחד רצה לשלוח את הנציג שלו באמת. אני כבר אמרתי, אני מוכן לוותר על צרפת, תנו לי את ארצות הברית. ואני החלטתי שאני כבר לא נוסע, כי פשוט המלחמה הזאת המיסה עליי את הנסיעה וכל הדברים, וגם בצרפתית הייתה שאני לא יודע. צ'יץ' היה ראש אכ"א, קרא לי ואמר לי, מנחם, תעזור לי. תחליט שאתה לא רוצה לנסוע לצרפת, יש לי מישהו אחר שאני הצעתי, אתה תיסע לאמריקה. אמרתי לו, טוב מאוד. אני יוצא, ואומרים לי, קח שיעורים, תוספת לאנגלית. אני יוצא ממנו, אומרים לי, עזוב. כבר החליטו למישהו אחר נוסע לשם, הוא לא בסמכותו לקבוע. בתופעה הזאת אני החלטתי שאני כבר יורד מהעסק, הגעתי הביתה, אמרתי, אני כבר לא רוצה. ב15:00 אחרי הצהריים ביום שישי, יש לי טלפון מלשכת הרמטכ"ל, דדו. אומר לי, מנחם, סיכמתי, זה אתה שאתה נוסע בעוד 4 ימים לצרפת, לאקול דה גר. הקורס מסתיים ביום שישי או ראשון, אתה נוסע 3 ימים אחרי זה לצרפת. אשתי במבט כזה די, אני אומר, כמעט עצוב, אומרת לי, אבל יש לי בקשה. לא שאתה תיסע ותהיה שם חודשיים כמו שמציעים עד שאני אצטרף, וזה באמצע שנת הלימודים. אני בכל זאת מבקשת שניסע ביחד, אני לא רוצה להישאר לבד חודשיים. הסכמנו והמשפחה כולה מצטרפת אליי. דבר שיצר שהבת הגדולה שלי, שהיום היא בת 60, 64 עוד מעט, למדה שליש ראשון בנהריה, כי הייתי מג"ד 13, שליף שני בגבעת שמואל, כי גרנו שם, ושליף שלישי בפריז, בבית ספר הישראלי. כך התחלנו את הרקע הבינלאומי שלי בצרפת, שבאמת הייתה חוויה משגעת, עם סיוטים של
נוראים של חוסר ידיעת השפה ולימוד השפה בדרך הקשה בתקופה מאוד קצרה, אבל הייתי חוזר על הדבר הזה עוד 3 פעמים, לא עוד פעם אחת. מנחם, ספר לי קצת על התקופה בצרפת, אתה באקול דה גר. תשמע, אני אתחיל מזה שהדעה על הצרפתים ועל צבא צרפתי לא היה הדבר הכי מפואר בעולמנו או בעולם שממנו אני באתי, וחשבתי, תשמע, מה הצרפתים האלה, איזה מלחמות הם עשו, תמיד נכשלו. גם אם לא ידעתי את ההיסטוריה, חשבתי שהם תמיד נכשלו. תמיד היה נפוליאון, ואחרי זה לא מלחמת העולם הראשונה והשנייה, זה לא סיפור הצלחה של צרפת. הנושא של וישי, בקיצור, הגעתי לשם מלא בתהיות ובמחשבות, אבל איך אמרו לי קודמיי, תהיה שם, תהנה, תלמד, תאמין לי, יש מה ללמוד. אני מגיע למקום, לפני שאני נוסע, אומר לי מוטה וקוטי, תשמע, אנחנו רוצים לתת לך עצה. אנחנו, שידענו מעט צרפתית, כלי העזר הכי גדול שלנו הייתה המזכירה של הבית ספר, שבעלה כסגן משנה נרצח באלג'יריה. מאז היא פרו-ישראלית, היא מקור הכוח שלנו באותו מקום. מאדם פרדל, תזכור את השם. אני מגיע, שכרו לי מקום, דירה, צמוד לאקול דה גר, אז היה חשש של פגיעה ממחבלים, מאש"ף וכדומה. נתנו לו את היכולת להיכנס במקום הכי קצר לתוך הבית ספר. היה שוטר שהסתובב למטה ליד הבית לוודא שהכל בסדר. הילדים נרשמו מיד לבית הספר הישראלי בפריז, ואני הולך לאקול דה גר. הולך בחור עם מדים של צבא הגנה לישראל, חוצה את השם דה מרס, את הכיכר, את השדרה היפה בפריז, נכנס לשם, אומר למקום בצרפתית שלא קיימת, Je suis israélien, אני ישראלי, סטאז'ר על אקול דה גר. זה מה שלמדו אותי להגיד. לפני זה הלכתי לנספח הצבאי שקיבל אותי שם, ובאמת אירח אותי יפה מאוד, זה היה בעלה של יעל, דוב סיון קראו לו. ודוב, כמו שהגענו, הם לקחו, לא יעל, אלא רות, הייתה אצלה התארחה, היא שמרה לילדים שלנו, והזוג הזה לקח אותנו למסעדה צרפתית. זה היה בערב הראשון שהגענו. באמת, הם היו נפלאים. למחרת דוב עושה לי בחינה, הוא אומר, אתה הולך, אני הולך לרשום אותך, ואני נדאג לכל הדברים. בוא, קח את עיתון למונד שהיה אז, הוא אומר לי, בוא, תקריא לי ותרגם. אז אני עושה צחוק, מה אתה עושה לי בחינה? אני לא יודע צרפתית, אם הייתי יודע, לא יכול להיות, הוא אומר, אז מה שלחו אותך? לך תסביר שבארץ זה דבר נורא. אנחנו כל כך ארוגנטים, כל כך מאושרים מעצמנו, שהדבר הנוראי הזה של חוסר ידיעת שפה לא נלקחת בחשבון לפעמים. זה נכון גם כאנשים מפקדים או פוליטיקאים שהולכים לדיונים על שיחות שלום או על מה שאתה רוצה, לא כל כך שולטים בשפה. וגם זה קרה לי בהמשך. אני מגיע לאקול דה גר, אני שואל אותם, הם אומרים לי, סלר. סלר? מה זה סלר? לא שמעתי בחיים שלי. אבל ראיתי שהולכים עוד אנשים עם מדים מכל מיני מדינות, אני הולך אחריהם. אני מגיע לאולם, כתוב למעלה סל, אר. סל זה אולם, ואר זה האולם שלשם אני צריך ללכת. אבל לך תדע, כשמדברים איתך ואתה לא יודע אף מילה, אתה נכנס לאולם הזה, אתה רואה לוטננט קולונל מנחם עינן, ערימה של ספרים בצרפתית, עוד משהו למלא,
ואני מתיישב במקום שנמצא משמאלי צרפתי, מימני צרפתי, מקדימה אמריקאי, משמאלי אלג'יראי, מה שאתה רוצה. היו שם גם ערבים, גם בינלאומיים, היינו 20 ממדינות זרות ועוד 60 צרפתים לקורס הזה. ואני לא יודע מה הם רוצים מחיי. ואני שומע שלמלא כל אחד את הטבלה שיש לו. אני פותח ואני רואה נום, אני רואה פרי נום, אמרתי אני כבר לא בצרפתית, אבל מזה אתה מסוגל להבין. ואחרי זה כתוב נאה ונלה. לא באנגלית, לא בצרפתית, לא בסינית, בשום שפה אני לא יודע. כמו שלמדתי עוד בבית ספר בתל יוסף, אני מסתכל אצל השכן לראות מה הוא כותב שם, לכתוב רבינוביץ', אז אני אכתוב משהו. אני מסתכל שהם תפסים אחרים לשני הצדדים שלי, כי הם צרפתים. ואני מתחיל, זיעה קרה להיות לי במצח, וכולם ממלאים, גומרים, נותנים את הטף למדם פרדל שנמצאת שם. אני בבושת פנים נשאר אחרון. לוקח את הטופס הזה שיש שם, את הספרים שלידי, אני הולך אל מדאם פרדל, הוא אומר לה, שאני קומפון פה, אני לא מבין. היא אומרת לי, היום אני יודע מה היא אמרה, כי היום זה כבר קל לי, היא אומרת, ספריין, זה שום דבר. היא מוציאה את מה ששלחו לה מהארץ עליי כתלמיד, לוקחת את הטופס, ממנה את כל הדברים, ואומרת לי בסוף, סיניה איסי, תחתום פה. חתמתי שם, וככה התחלתי את הבית ספר, האקול דה גר, מבושת פנים, התרגשות נוראית. עבדך חוזר הביתה לאשתו. הוא אומר לה, מותק, אני לא אעמוד בזה עוד פעם. אני מציע שנבקש לחזור הביתה, אני אלך משהו אחר, חבל. חבל, תנסה, אל תמהר. וצריך לא למהר, ולאט לאט התקדמתי בצרפתית. לא הפכתי להיות ז'אן ז'אק רוסו, אבל השתלטתי לנושא הזה. עברה תקופה מדהימה, למדתי להכיר את הצרפתים על בוריים. הילדים נהנו בבית ספר הישראלי, שאספו אותם עם מלווה והחזירו אותם כל יום עם מלווה. כל יום רביעי באקול דה גר יש ויזיט קולטורל. זאת אומרת, אתה הולך לעשות ביקור במוזיאונים או בדברים של תרבות. זה בית ספר למלחמה של צרפת. ואתה פשוט נהנה מכל התקופה הזאת. הייתי אומר, נהניתי שאני נמצא שם, ידעתי שיכולתי לקבל יותר אם הייתי שולט יותר בשפה, ובטח בהתחלה, דבר שלא עמד לזכותי, ובגלל החלטה איוולת לקבוע שבלי הכשרה, אני אחר כך דאגתי שזה לא יקרה יותר לאף תלמיד באקול דה גר. אני מדלג פה על הרבה דברים עוד שאפשר לבלות בצרפת ובכל הדברים האחרים. אתה מתחיל ליהנות מהתרבות הצרפתית. אתה אוהב את השנסונים הצרפתים. אתה פתאום מתחיל להיות, אתה רואה איך עוברים להיות מנניח האמריקני למשהו צרפתי. אתה רואה איך התרבות משפיעה בכל הדברים, ואז זה קורה. יום כיפור, אני ביום הראשון בערב הולך לבית הכנסת, כי בחוץ לארץ היה לי מנהג, שבחוץ לארץ אני מתנהג כיהודי לכל דבר. אז אם זה היה לפני זה ואחרי זה, והייתי בהרבה מאוד מצבים, הייתי הולך לבית הכנסת, אמרתי זה המחיר שאני מוכן לשלם אותו, לזהות היהודית שלי, ואני ידעתי תמיד שזה חשוב לי להיות חלק מתוך העם היהודי. אני הולך לבית הכנסת שהוא היה של לובים, או עולי לוב, או משהו כזה. ומהנספחות כבר הודיעו להם, אני מגיע, שמים אותי על הבמה, ואני לא יודעת כמה מכיר את הנושא הזה של
בתי הכנסת, אני עולה לבמה, ואז מתחיל הסיפור על דעת המקום ועל דעת הקהל. אנו מתירים להתפלל עם עבריינים, אני הנותן ההכשר, ותפילה שלא נגמרת, ערב יום כיפור, ואני יושב שם, אני כבר לא מדבר איתך שאני רוצה להשתין, אני רוצה שזה ייגמר, אבל אני מייצג את מדינת ישראל בעולם היהודי, ואני יושב שם ועובר על התפילה. נגמר הדבר הזה, אני אומר, הביתה אני אומר, מחר אני לא חייב ללכת לשם, אני נשאר בבית. אני נשאר בבית, משחק עם הילדים, עם האישה, יש טלוויזיה צרפתית שפתוחה. ב-2 מתקשר אליי איש התעשייה האווירית בשליחות בפריז. אומר לי, מנחם, תפתח את הטלוויזיה, יש מלחמה בישראל. לא, מה, אתה נורמלי? הוא אומר לי, כן, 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 תפתח. אני פותח ואני רואה שקרבות עזים במדינת ישראל. אני מצלצל לשגרירות, אין עם מי לדבר, רק הקב"טים שם. אני אומר להם, קיבלתם איזו הודעה או משהו? אמרו לי, לא יודע, יש איזה מברקים שהגיעו מהארץ, אבל אף אחד איננו, אז לא פתחנו. אני אומר להם, תצלצלו, תלכו לחפש את הנספח ואת השגרירת, תביאו אותם מהר למקום. אני נוסע לשגרירות, מחר הייתי מודע שם, והייתי חבר בצוות של הנספחות. אני מבקש את זה, אני פותח את המברקים, ואני רואה מברק שמגיע ב-11 בבוקר, שאומר שאנחנו עומדים לפתוח, מדינות ערב עומדות לפתוח במלחמה, והתראה וכדומה. נעשה לי חושר בעיניים, אתה יודע, 11, הם מגיעים, שניהם, מבקשים ממני כמומחה של מפת הארץ, בואו נקרא לזה ככה, מביאים מפה של 1 למיליון, אני חושב, על רמת הגולן וכדומה, ואומרים לי, תשמע, בוא תסביר לנו מה קורה. ואני, בתוצאות של 6 הימים, אני חוזר לפה. אני ככה מומחה, סגן אלוף, קולדגר, אקס מג"ד 13 בגולני, בעד 1, ארתור בן נתן, השגריר יושב, והנספח ועוד כמה אנשים שהיו שם, ואני מסביר להם מה קורה בארץ, בלי שאני יודע שום דבר, אבל בשחצנות מקובלת. תראו, אני לא יודע, אבל אני רואה שב-11 הודיעו שתהיה מלחמה. זאת אומרת, אנחנו כבר מגייסים כוחות. אני מניח שאנחנו ב-24 הראשונות אנחנו נחטוף קצת בנושא הזה, אבל אחרי זה, עם כוחות המילואים, אנחנו נעדוף אותם וננצח. כולם רגועים, המומחה להיסטוריה צבאית ולהיסטוריה של עם ישראל מדבר מי לא יחת. ובקיצורו של דבר, אני מיד מבקש לחזור לארץ. בהתחלה אומרים לי, אל תחזור, לא צריך, תראה, זה כמו 6 ימים, עד שתגיע זה ייגמר. ובסיכומו של דבר, עוד 2 משפטים, אני אסכם את הנושא הזה. אני מחליט שזה לא חוזר כלום דבר, אני חוזר לארץ. המטוס הראשון של אל על נמצא בשדה באורלי, בצרפת. בואינג 707, קטן. נותנים לי 20 מקומות להחזיר ישראלים, את השאר אי אפשר להוריד את הנושאים הנוספים. אני קובע את הרשימה מי עולה למטוס, הורס גורלם של חלק מהאנשים. אני מלא הרופאים, אני מלא אנשי שריון, אנשי חי"ר, כל מי שהכרתי שאפשר לעלות. בין השאר התפעלתי מזמר שהיה, פרח לי השם כרגע צרפתי, ששר בצרפתית, והוא מתחנן לפניי, הוא אומר לי, אני חייב לחזור לארץ, הוא היה איש להקת פיקוד דרום בזמנו, אבל הוא כך רצה, נתתי לו לחזור גם כן, העליתי אותו גם כן לרשימה הזאת, ואני חוזר עם המטוס הזה
אני בטוח שאני מגיע לששת הימים. ליום השביעי של מלחמת ששת הימים. זה הרגשה בטח. כן, לא, ליום השני, למה עוד לא? אני חושב שאני מגיע לששת הימים. אני מגיע לשדה שמגיע, המטוס נכנס בלי סימנים מעל הים, שלא יהיו, זה נוחת בעוד. אני פה הולך, אני רואה רשימה של אנשים. שואלים אותי לאיפה אתה הולך, מה דרגתך? אני אומר לו, סגן אלוף, אני הולך לפיקוד צפון. ואני אומר, אני הולך לגולני. אומרים לי, צריך לדבר עם פיקוד צפון. מדברים פיקוד צפון, חכה, אלוף הפיקוד, ביום הכי קשה שלו. עולה על הקו, אומר לי, מנחם, טוב שבאת, אני רוצה שתבוא לפיקוד, אני צריך אותך פה. סידרו לי מטוס קל, לך לשדה דוב, תעלה על מטוס קל, נאסוף אותך מדלתון, שם היה מנחת ארעי שלא יודעת אפילו שהוא קיים אז, אספו אותי, באתי, ראיתי את הפיקוד עם חכה במצב הכי קשה שלו. קוטי הגיע, ואז הוא אמר לי, מנחם, אתם צמד שיהיו בנושא הזה חליפיים על כל הדברים, שם נכנסנו למערכה הזאת, לא יכולתי לצאת לגולני, וכבר לא יצאתי לגולני, והתערבתי אחר כך בהחלטה שלהם בעלייה לחרמון, בדיזסטר הנוראי של פיקוד צפון, הייתי מעורב בזה, אבל זאת המלחמה שככה התחלתי את מלחמת ששת הימים. מנחם, אני רוצה להודות לך על הדברים עד כאן. אנחנו בתחילת מלחמת יום כיפור, שמענו את הרקע המשפחתי, על הילדות, על המסלול הצבאי מלחמת ששת הימים, ובמפגש הבא נמשיך לספר את הסיפור. אז תודה בינתיים.